שלום לכם, ערב טוב, תודה שהצטרפתם אלינו לשעה של אקטואליה קצת אחרת. בהמשך הצטרף אלינו לאולפן פרופסור יונתן הלוי, נשיא המרכז הרפואי שערי צדק. נשמע את דעתו בעניין ניהול משבר הקורונה, אפרופו הלאום שיש על קברניטי משרד הבריאות. נהיה עם תורם כליה שיספר לנו על הקשר שלו עם הרב הבר, זכרו לברכה, מייסד עמותת מתנת חיים, שנפטר בסוף השבוע אחרי שחלה בקורונה. נשמע למה אירופה לא מצליחה להתמודד עם נגיף קורונה. בכל יום נפטרים בבלגיה למשל כ-200 איש, לא עלינו. ומה קורה עם קינג ג'ונג אול? און אלדד בק יעדכן אותנו, יש לנו עוד כמה נושאים מעניינים. נפתח בעניינים הפוליטיים. מתי טוכפלד, הכתב הפוליטי של ישראל היום, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, שר הבריאות ליצמן פנה לראש הממשלה בבקשה לקבל את תיק השיכון במקום הבריאות, מה קרה? כן, לכאורה עניין תמים, הוא קיבל מינוי מהאדמור מגור, שהוא בעצם שליחו בכנסת, להתמנות לתפקיד שר השיכון, והוא גם מסביר שהוא בעצם ייצא את העניין של תיק הבריאות, אבל כמובן שמאחורי הקלעים הדברים לא היו כל כך פשוטים. ראש הממשלה למעשה ניסה להוריד את ליצמן מתפקיד שר הבריאות, שהפך פתאום לתיק מאוד מאוד יוקרתי. כחול לבן, כשהם נכנסו לממשלה, או חתמו על הסכם כניסה לממשלה, בגלל משבר הקורונה וממשלת חירום וכולי, הם רצו מאוד לקבל איזשהו הישג בתחום הזה, בתחום הספציפי הזה, לא רק בית המשפט והסיפוח יהודה ושומרון, אלא גם בנושא שלשמו הם הגיעו, הנושא, הנושא הרפואה. אבל נתניהו לא הסכים, כלומר כל עוד ליצמן התעקש להישאר בתפקיד. הוא שמר לו את זה. הוא שמר לו את זה ואמר אני לא מזיז אותו בשום פנים ואופן. עכשיו, כאשר מנסים ליצור פתרון בעיקר לימינה, תיק הבריאות הופך פתאום לתיק נחשק, לתיק שהוא בכיר, תחשבי, אם גבי אשכנזי מתלבט, כך לפחות אמרו מקורביו בסוף השבוע, אם הוא מתלבט בין תיק החוץ לתיק הבריאות, אז תביני על מה מדובר, איך התיק הזה פתאום נהיה חשוב ויוקרתי. כן, אנחנו באמת בעיצומו של משבר בריאותי מאוד מורכב, ודווקא הייתי חושבת שאנשים ירצו להתרחק מהתיק הזה, מפני שנראה שאי אפשר לצאת טוב ממנו. אם אתה סוגר יותר מדי, אתה לא בסדר, אם אתה פותח, אתה לא בסדר, זה מורכב. מורכב מאוד, אבל אנחנו רואים שבנט למשל לא נרתע לומר את עמדתו, להציג מתווה מאוד ברור, לא סתם לתקוף החלטות, אלא גם להציג ממש מתווה ותוכנית מאוד מאוד סדורה, ושר אמיץ שרוצה להצליח, יכול מאוד להצליח בתיק הזה במצב הנוכחי. אז תיק השיכון ככל הנראה ליצמן יקבל. כן, זה פותר לא מעט בעיות, זה פותר קשיים שהיו ככה איזשהו פלונטר, ואחרי כל הלחצים שהיו מצד נתניהו, אחרי החתימה, כלומר כחול לבן כבר ויתרו על העניין הזה, אבל נתניהו הבין שהדבר בכל זאת יכול לפתור לו כמה בעיות, בין אם בנט, בתיק הבריאות שיכול ללכת לשם, או תיק החוץ, אם אשכנזי ילך לבריאות, בכל אופן זה יפתור לו אילו קשיים. מפנה את המקום. וליצמן הסכים. יפה. טוב, בוא נדבר על מה שקרה היום בכנסת. אנחנו כנראה נראה את זה הרבה. מתקפה של יאיר לפיד על גנץ ועל כחול לבן, על כך שבעצם כחול לבן מרסקים את הדמוקרטיה הישראלית. נכון, וזה קורה בוועדה שדנה בשינויי חקיקה שצריכים לעשות כדי להקים את הממשלה. בדיוק. וכמובן שיאיר לפיד והפלג הזה של כחול לבן, שקוראים לו היום יש עתיד, כן. תלם. תלם, תלם, כן. כבר התבלבלנו, כן. אז החבר'ה האלה נשארו בחוץ, ויחד עם ליברמן הם תוקפים כל העת את הממשלה, והדבר הזה הוא לא פשוט גם לכחול לבן, כי מי שחרט על דגלו את ניקיון הכפיים, שמירה על בית המשפט וכו', התקשה מאוד לעשות מהלכים נגד היועץ המשפטי לממשלה, נגד בית המשפט, ולשם זה הולך. כי ברגע שאנחנו רואים שורה של חוקים שמשנים חוקי יסוד בעיני דפאפ, גם מחוק יסוד הממשלה, גם חוק יסוד הכנסת, ואנחנו שומעים כבר את המתודרכים למיניהם, מטעם, כלומר את אותם עיתונאים שתמיד יודעים לנבא מה תהיה החלטת היועמד, כן. ומה יהיה גם פסיקת בית המשפט, הם כבר מתחילים לומר ולהצביע על הבעיות שיש בהסכם הקואליציוני הזה, אז בכחול לבן מבינים שיש להם בעיה, אבל כמובן כלי נשק מאוד רציני ליאיר לפיד שממשיך למעשה בקמפיין. כן, כחול לבן אבל ריסנו כבר את עצמם עם הבקשות, למשל החוק הנורווגי המדלג, הם ירדו מזה כי הבינו שיהיה לזה איזשהם בעיות חוקיות?
כן, הם שוקלים לרדת סופית, לא יודע אם להגיד אם הם ירדו סופית, אבל הם חושבים לרדת מזה. הפלונטר שנוצר הוא שבעוד שלצד אחד יש 59 חברי כנסת, שצריך, שבעצם חסרים לו תפקידים לכולם, כן. בצד השני חסרים אנשים, יש יותר מדי תפקידים. אז אפילו אם הוא מבטר על כל הסגני שרים שמגיעים לו, וזה מה שהוא הולך לעשות, כי אין לו את מי למנות, הוא יוותר על כל הסגני שרים, אם הוא ימנה את כל מכסת השרים, ואת זה הוא יעשה כדי שיהיה לו את אותו שוויון בממשלה, הוא חייב למנות את מספר השרים השווה לליכוד וגוש הימין, לא יישארו לו, לא ראשי ועדות, לא חברי ועדות, מקרב חברי הכנסת. לכן יזמו את החוק הנורווגי המדלג. הדבר הזה הוא עם משמעויות תקציביות אדירות. תחשבי ש-15 שרים, כמה שהממשלה מנופחת, מספגת ביקורת על הממשלה המנופחת בתולדות המדינה, אני פה אח יותר גדול, כי 15 או כמה, או בין 10 ל-15 שרים היו מתפטרים, והיו מושבעים 10 עד 15 חברי כנסת חדשים. כן. שגם הם כמובן מזכורת, לשכר וכו' וכו'. בקיצור, עוד לגמרי מורכב, ולאופוזיציה עוד יהיה הרבה זמן לעשות צרות. כן, כנראה זה ייפטר על ידי זה שחלק מהשרים יהיו שרים מקצועיים ולא מהפוליטיקאים, כך שלגנץ יהיו גם חיילים בכנסת. מעניין. לסיום, בענייני מנדלבליט ופרקליט המדינה, ממלא מקום פרקליט המדינה, דן אלדד, מלחמת קול בקול שם, ונראה שכאילו מצופפים שורות שם בפרקליטות כנגד דן אלדד. אז אני רואה שאני חושב שמי שעוד היה ספק איפה נמצא אביחי מנדלבליט בכל הסיפור הזה ובכל צמרת הפרקליטות, הרוחות המנשבות שם והאווירה ששורה שם, הדבר הזה יוצא ומתפוצץ בפרצוף, למעשה בפרצוף של כולנו. אנחנו רואים היטב ומזהים שיש קליקות, שיש דעות פוליטיות, שליטות, של, או לפחות כאלה שמנסות להשליט את דעתם. ואני בטוחה שהכל צף עכשיו מאוד מאוד חזק. לפני חילופי השרים, כולם רוצים ככה לנסות להראות מי מהקליקות יותר חזקה לפני שהחליפו את השרים. בדיוק. תראה, עד היום זה לא הייתה בכלל שאלה. כן. עד היום הייתה קליקה אחת, דומיננטית, והיא קבעה את הכל. היא מינתה, המינויים היו כולם אחד בתוך השני. ועכשיו פתאום מינוי שהוא נטע זר, מישהו שהוא לא מהקליקה, כנראה עם דעה פוליטית גם שונה, ואנחנו רואים את מלחמת העולם. אגב, הוא לא נטע זר, כלומר, הוא צמח בפרקליטות. כן, אבל הוא נטע זר בדעות שלו. כן. בוא נקרא לשי ניצן, מנדלבליט ואליעד בן ארי, סתיו, לצורך הדוגמה, שייכים לאגף השמאלי בפרקליטות, והוא נמצא, בוא נגיד, באגף הימני. אבל סתם, אני סתם משתמש בימין ושמאל, אין הרי קשר, כן? ברור שלא. כן, ופתאום עכשיו הכל צף ועולה והכל מתגלה, וחבל שכך. בהחלט. טוב שמתגלה, חבל שזה קיים. נכון, נכון, ובאמת השאלה הגדולה זה מה יהיה אחרי מינוי שר חדש, האם שוב נחזור לטיטו הדברים מתחת לשטיח. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, תודה רבה. תודה רבה. לעניין הבא, הרב הבר, מקים, מייסד ומי שניהל את עמותת מתנת חיים, הלך לעולמו בסוף השבוע שעבר אחרי שנדבק בנגיף קורונה, חלה ונפטר, ואיתנו עכשיו קובי שמול, תורם כליה שהכיר את הרב. שלום קובי. קובי? קובי, פנו אליך, אתה לא שומע? לא שומע. אוקיי, אז אנחנו שומעים אותך קובי, אני מציעה שתסגור, יש לך שני מכשירים כנראה פתוחים, אז תסגור okay. אחד מהם. יופי, אתה שומע אותנו? אני שומע. יופי, אז אני רוצה לשאול אותך קודם כל על ההיכרות שלך עם הרב הבר. אני לא מצליח לשמוע אותך, סליחה. טוב, אז אנחנו ננסה לסדר את זה. אנחנו נצא להפסקה קצרה של פרסומת, נחדש את הקשר עם קובי מיד, כבר חוזרים. תודה שישבתם אלינו, אנחנו מנסים לחדש את הקשר עם קובי שמול, איתנו? כן, שלום, ערב טוב. שלום, שלום, יופי, עכשיו אנחנו שומעים אותך, ואתה תרמת כליה, נכון? לפני 2.5 שנים. כן, אכן, בערב ראש השנה, לפני 2.5 שנים, זכיתי לתרום כליה לאדם שלא הכרתי קודם. למי אגב? מה אתה יכול להגיד עליו? אדם גדול ממני בכ-10 שנים, תושב טבריה, היה
אדם שעבד בעסק עצמאי, עבד עבודת כפיים הרבה מאוד שנים, ביום אחד הוא לא מרגיש טוב, ומודיעים לו בבדיקות בקופת חולים שהכליות שלו קרסו. וואו. הוא מתחיל בעצם תקופה מאוד קשה בחיים שלו של טיפולי דיאליזה, 3 פעמים בשבוע להתחבר למכונת דיאליזה למשך 3-4 שעות, החיים שלך נעצרים, אתה פשוט עובר למתכונת חיים שלגמרי לא הכרת אותה קודם. הוא הפסיק לעבוד, אתה חייב דיאטה מאוד מאוד חמורה, לא לשתות כמעט שום דבר. סדר יום מאוד מאוד נוקשה וקשה, עם איסורים רבים. אותו אדם אפילו עבר השתלת כליה ממת, וההשתלה כשלה כעבור שבועות אחדים, והוא שוב חזר לדיאליזה, וכשאני פניתי למתנת חיים, בהתעניינות לתרום כליה, אז אמרו לי, תשמע, האדם הזה מתאים לך מבחינת סוג אדם, הוא כבר 8 שנים סובל בדיאליזה. כן. וככה בעצם הגעתי למתנת חיים. אז באמת תספר לי, קודם כל, הערכה עצומה, כל פעם שאני מדברת עם אדם שתורם כליה באופן אלטרואיסטי, לאדם שהוא לא הכיר קודם, לא בן משפחה, אני ממש את ה... כובע שאין לי, את המטפחת, אני מסירה באמת באופן וירטואלי, כמובן. זה באמת מאוד מאוד מרשים. תספר לי על ההיכרות שלך עם הרב הבר. ההיכרות שלי עם הרב הבר התחילה ביישוב שלי בבית חגי בהר חברון. שכנה שלנו הפכה להיות מטופלת דיאליזה, כליות שלה קרסו. בהתחלה אספנו לה כסף כדי לטוס לחוץ לארץ ולקנות כליה, במדינות שזה היה אפשר. וכשהיא נסעה לטורקיה וחזרה בידיים ריקות ועם אכזבה גדולה, התחלנו להתעניין פה ביישוב, ואז התברר שיש ארגון שהוא עדיין היה ארגון קטן וצעיר, וקוראו לו מתנת חיים. ואז באמצעותו שכן שלה תרם לה כליה, וההתרגשות שהייתה פה ביישוב שהוא משפחה קטנה, סחפה אותי ועוד כמה תושבים להתחיל לבדוק, אולי גם הם יכולים. אולי גם אנחנו יכולים לתרום כליה. התחלנו לעשות בדיקות, ואז לקחתי את אשתי ונסענו לרב הבר הביתה, איש צנוע ומתוק, והוא קיבל אותנו בביתו יחד עם אשתו בסבלנות אין קץ, הסביר לי מה התהליך אומר, הסביר לי אם יש סיכונים או אין סיכונים, ענה לי על כל השאלות, ובסופו של דבר התחלתי תהליך של בדיקת התאמה לתרומת כליה. זו הייתה ההיכרות הראשונה שלי איתו. כעבור כשנה, אחרי שעברתי את כל הבדיקות והמשוכות של משרד הבריאות ובית החולים, והודיעו לי שאני זכאי ואני יכול, אני מתאים לתרום כליה, אז נקבע תאריך לניתוח, ובעצם פה הייתה ההיכרות הראשונה שלי עם הרב הבר, ובעקבות זה כמובן למחרת הניתוח הוא הגיע, כמו שהוא הגיע לכל התורמים, הוא היה מגיע לבית החולים למחרת התרומה, כשהתורם מתאושש טיפה, עם מתנה מהארגון, מעמותת מתנת חיים, ועם חיבוק גדול, וכשכל כולו מרעיף שבחים עלינו, התורמים, כאילו אין לו עסק, כאילו הוא לא תרם שום דבר, כאילו הוא איש פשוט שרק אומר תודה לנו, התורמים. כן. ומפה כבר ההיכרות איתו ועם מתנת חיים הפכה להיות ממש משפחתית. כן, וזה באמת תופעה שאין לה אח ורע בעולם, התופעה המדהימה הזאת של אנשים שתורמים כליה, וזה ללא ספק לזכותו של הרב הבר, ולצערנו עם ישראל הפסיד אותו בסוף השבוע האחרון. אני אשאל אותך ממש לסיום, אני מבינה שעמותת מתנת חיים לא נתמכה על ידי המדינה בכלל? עד כמה שהודיע לי בכלל לא. בעצם עמותת מתנת חיים, הוא התחיל אותה אחרי שהוא בעצמו עבר השתלת כליה. כן. ואז הוא בעצם החליט שהוא מפסיק את התור הזה הנורא של רשימות המתנה למצוא כליה, כי אנשים, כ10%, אפילו 15% ממטופלי הדיאליזה נפטרים כל שנה. כן. עקב הסיבוכים של הדבר הזה. ובעצם הוא עשה הכל לבד, כן. גייס תרומות, פרסם, כן. עשה קמפיינים, עד היום ממש, עד שהתחילה מגפת הקורונה,
בשנה האחרונה תרמו כליה כ-140 איש, זה לא יאמין. באמת לא זה יאמין. זה גם חסר תקדים בכל העולם, כן. הדבר הזה. ובעצם מתנת חיים היום, כולנו, התורמים, בעצם גם אבלים על, על, על הליכתו של הרב אבר, אבל עם הרבה מאוד אש בעיניים, נגייס כמה שיותר אנשים שיסכימו כן. לפתוח את הלב וללכת ולתרום כליה, כי הדבר הזה הוא קל הרבה יותר מאשר זה נשמע ונראה. קובי, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת, ומאחלת לך עד 120 בבריאות טובה. תודה, תודה רבה, שיהיה לנו כל טוב, בשורות טובות. אמן. ומצטרף אלינו לאולפן, פרופ' יונתן הלוי, נשיא המרכז הרפואי שערי צדק, שלום. שלום וברכה. אפשר לכבד אותך בקצת אלכוג'ל? את יכולה, כן, אומנם שמתי בחוץ לפני שנכנסתי, אבל... כן, אבל יש לנו פה איזה מין טקס כזה עם האורחים, כדי להזכיר לנו שהקורונה עוד כאן. אז אולי נתחיל במה שסיימנו מהשיחה הקודמת. גם שערי צדק הובילה את נושא תרומת הכליה, אני זוכרת כבר לפני 20 ומשהו שנים. כן, נראית צעירה מדי בשביל זה. כן. אז זה באמת תופעה שאין לה אח ורע בעולם, הסיפור הזה, נכון? אני באמת מצטער קודם כל להערכה לקובי, שהכרתי רק עכשיו מעל המסך, אבל הרב הבר, שאותו הכרתי טוב יותר, באמת פעולה חסרת תקדים. אני שימשתי כיושב ראש המרכז הלאומי להשתלות, לפני בין 20 שנה ללפני 14 שנה, במשך 6 שנים, ואז הוא התחיל את פעילותו. ניסה לשתף פעולה עם המרכז הלאומי להשתלות, ולחשוב על זה שלמעלה מ-800 איש נתנו תרומה אלטרואיסטית לאנשים שהם לא מכירים, ללא שום אפליה, באמצעות האישיות הנלבבת, השכנוע שלו, החוויה האישית שלו כמושתל כליה, זה פשוט דבר שאין לו אח ורע. והעבדה היא עבדה מאוד קשה. אדם צעיר, בן 55-56, עבדה מאוד קשה. אני בטוח שהארגון חזק עוד וימשיך אחריו את הפעילות הזאת, כי אין ספק שזה מה שהיה רוצה. זה היה מפעל חייו, אבל האבל הוא מאוד כבד. אני קצת לביתי מרחוק גם את ה... מחלה שלו, הוא היה מושפז בהדסה, התקשרו מכל מיני מקומות, וככה, עבדה גדולה. כן, זה קשור לעובדה שבעצם המערכת החיסונית שלו הייתה מן הסתם חלשה יותר, כיוון שהוא היה מושתל כליה? לא בטוח, לא, לא בטוח. ישנן אפילו דעות שמערכת חיסונית חלשה מעט. לא חולים שמקלים כימותרפיה, עם מערכת חיסון שלגמרי לא בריאה, אבל אם יש דיכוי קל, כמו שיש למושתל כליה ותיק על סמך התרופות שהוא לוקח, ואני לא יודע בדיוק באיזה עוצמה היו התרופות שלו, היא אפילו איזשהו גורם מגן, מכיוון שמה שקורה זה שכשחודר וירוס כזה, הגוף מגייס את כל מערכת החיסון שלו במלוא העוצמה על מנת להשמיד אותו, ולפעמים העוצמה היתרה אחראית על חלק מהנזקים. אבל אם תשאלי אותי בהמשך על הווירוס, זה מדהים. שאנחנו למעשה מאז שהתחיל בסין 5 חודשים, שם זה היה בדצמבר, אמצע דצמבר, אנחנו בסוף אפריל 5 חודשים, והנסתר רב על הנגלה בהבנת רחב של הווירוס הזה. כן. אז זה אחת מהסיבות, איזה דיכוי של מערכת חיסונית, כן. אחד מהדברים הלא ברורים עד הסוף, איזה דיכוי באיזה עוצמה של המערכת החיסונית, הוא נותן סיכויים גרועים יותר, כמו כן. שנראה אצל הרב הבר, כי... בדרך כלל אדם בגיל הזה מתגבר על הקורונה, אז כנראה שזה בכל זאת קשור לתרופות, ואיזה שיעור של פגיעה במערכת החיסונית הוא אפילו אולי מגן. כן, טוב, הזכרת את זה שרב הנסתר על הגלוי בעניין הזה של הקורונה, ואני רוצה באמת לשאול אותך, ראינו בסוף השבוע כתבה תוקפנית מאוד בידיעות אחרונות כנגד מנכ״ל משרד הבריאות משה בר סימן טוב, עם איזה, בעיניי, פשוט תחושה של עליהום לאדם שעושה את כל המאמצים בתוך מלחמה אל מול באמת הלא נודע, עם תוצאות לא רעות בכלל כשאנחנו מסתכלים על, על מה שקורה בעולם. מה אתה חושב על זה? תראי, ראשית, ואת אמרת את הדברים, אנחנו בעיצומה של מלחמה. בעיצומה של מלחמה לא יורים בנגמש, בוודאי לא יורים על מפקד הנגמש. לעצם העניין, אם בוחנים במבחן התוצאה, איפה אנחנו נמצאים היום יחסית לארצות אחרות, עם הסגירה המוקדמת של הגבולות, החלטה של משרד הבריאות. הסגר ההדרגתי בפורים לפני 1.5 חודש היינו עוד באיסור התקהלות של עד 100. נכון. וראינו את המחיר ששילמנו. 2-3 שבועות לאחר פורים.
ומשרד הבריאות התעשת מהר מאוד, והכריז על סגרים הולכים ויוריד, וזכה לביקורת על זה. בזכות זה היום, חמישה, אולי אפילו כבר שישה שבועות, לתוך המגפה במדינת ישראל, האמת היא זה שבוע שביעי, מאז החולים הראשונים בארץ, המספר המשמעותי של חולים, מעט החולים הראשונים, ואנחנו מבחינת מספר הנפטרים, מספר המונשמים, באחד מהמצבים הטובים ביותר בעולם. אז אם בוחנים את משרד הבריאות במבחן התוצאה, קשה לומר, אני לא חושב שצריך להתייחס לתווים כאלו או אחרים של האישיות, באמת בתקופת המלחמה, במבחן התוצאה הציון הוא גבוה. תשמע, אנחנו רואים הרבה פעמים, כל מי שאי פעם נתקל ברופאים בבתי חולים, הרבה פעמים יש מלחמות אגו, ומי יטפל יותר טוב, והוא אומר לו, אני לא מאמין שהוא עשה ככה, וכל אחד אומר על הרופא השני, כנראה שבמערכת הבריאות כדי להוביל אותה, אתה צריך אור באמת עווה כדי לשרוד את זה. טוב, אני ארשה רק לעצמי להגיד שאמירה כזאת של רופא על זולתו לפציינט, אוי מה שעשה לך הרופא הזה, היא אמירה מאוד מאוד לא אתית. הוא צריך להציע את שלו, במקרה קיצון לטלפן לרופא שהוא לא מסכים עם דעתו, אבל דרך הפציינט, לצערי, חזון יותר מדי נפרץ, אבל ראוי לכל גינוי. אוקיי, שווה היה גם לדבר על זה. אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את אלדד בק, שליח ישראל היום באירופה. שלום אלדד. ערב טוב, שרה. ערב טוב. אז פרופסור הלוי הזכיר את מצבה הטוב של ישראל לעומת מדינות אחרות, ואתה אומר, האיחוד האירופי לא משתלט על האירוע. האיחוד האירופי נכשל בגדול בכל מה שקשור למגפת הקורונה. אנחנו איכשהו לא מסתכלים בכלל על מה שקורה דווקא על האזור שמבחינתנו הוא תמיד נקודת היחס הגדולה ביותר, אבל אם אתם מסתכלים על הנתונים הפשוטים ביותר, אנחנו נמצאים היום על יותר מ-200 אלף מתים, קורבנות, מהנגיף הזה, שמתוכם יותר ממחצית, ואני לא כולל בנתון הזה את יותר מ-20 אלף הקורבנות בבריטניה שהיא כבר נמצאת על הגדר, אבל למעלה ממחצית, מעל ל-106 אלף קורבנות הם מאנשי האיחוד האירופי, ואנחנו מדברים כאן על מספרים שהם לא ודאיים, זאת אומרת, יש מדינות שבהן המספרים לא מתייחסים לאנשים שנפטרו בבתיהם, שנפטרו בבתי אבות, בבתי סעד, ואנחנו רואים את המדינות הגדולות ביותר באירופה, את הכלכלות הגדולות ביותר באירופה, מספרים הגבוהים ביותר של הנפגעים וגם של הנדבקים, אמנם גרמניה מתפארת בכך, וגם בארץ אוהבים לחזור על זה, שיחסית מספר המתים הוא די נמוך, אנחנו מדברים על קרוב ל-6,000 איש, אבל מספר הנדבקים הוא הרביעי, אינני טועה, ברחבי העולם, כלומר שבגדול, והדבר החשוב ביותר, זה שגם בשלבי ההתמודדות עם המגפה בתחילתה, בהמשכה, ועכשיו כשמדברים על אפשרויות של יציאה, אין גישה כלל אירופית. האיחוד האירופי לא מצליח לגבש עמדה משותפת, כל מדינה בפני עצמה. כן, גם כל מדינה, האמת שמתמודדת עם חזית אחרת, שונה, אני מבינה שבבלגיה המצב מאוד מאוד קשה ויצא משליטה עם מספר נפטרים ביום, דומה למה שקורה אצלנו עד עכשיו, כשמספר האזרחים הוא לא הרבה הרבה יותר גדול, זה לא גרמניה. ואנחנו מדברים על בלגיה שבירתה היא בירת האיחוד האירופי, זאת אומרת שלכאורה שם הדברים היו צריכים להיות באמת הכי טובים, הכי ייצוגיים, הכי סמליים, ואנחנו עדים למצב קטסטרופלי. בלגיה, שיש לה 11 מיליון תושבים, נמצאת כיום עם מעל או קרוב ל-7,000 נפטרים, כאמור יותר מבגרמניה שיש בה 80 מיליון איש. המצב בבתי אבות הוא פשוט מצב קטסטרופלי, גם בבתי החולים. בלגיה היא מצב מאוד מיוחד, כי בקושי יש שם ממשלה, זה כבר תקופה שנייה שהם מתקשים להקים שם ממשלה בגלל... מה כל כך מיוחד? אנחנו מכירים את זה מהבית. לא רק שאתם מכירים את זה מהבית, אנחנו, אגב, אני מקווה מאוד שאנחנו לא נגיע למצב של בלגיה בשום פנים ואופן, אבל הם הקימו עכשיו, בגלל הכישלון שלהם להקים ממשלת אחדות לאומית, הם הקימו ממשלת חירום ל6 חודשים.
אנחנו לא לבד בסירה הזאת, אבל המצב שם הוא מאוד מאוד קשה, הרבה מאוד, תמותה מאוד גבוהה בקרב האוכלוסייה הקשישה, ואסור לשכוח שגם הבלגים, בעיקר בחלק הצרפתי, לא כל כך משתפים פעולה עם הרשויות, זאת אומרת שאנחנו באמת לא רואים מצב שבו הדברים נרגעים בבלגיה, כמו שציינת בהתחלה, מדי יום מספר המתים הוא גבוה יותר, או פחות או יותר שווה, למספר הנפטרים בישראל מאז תחילת המגפה. כן. טוב, בוא נלך עכשיו למזרח, הדיווחים על מותו של קים ג'ונג און. אתה היית בקוריאה הצפונית בשנה האחרונה. בספטמבר, אין כך. כן. תראה, אנחנו... צפון קוריאה בנויה כך שאנחנו באמת נצטרך לחכות להודעה הרשמית כדי לדעת מה בדיוק קורה שם. אסור לשכוח יחד עם זאת שהמנהיג שלכאורה נמצא על ערך סבי או שמת, סובל כמו אביו וסבו מפרנויה מאוד מאוד גדולה. אנחנו נמצאים במצב עולמי של קורונה, והקרבה לסין מן הסתם לא, היא לא גורם שמאפשר לו להירגע, וכך שמאוד ייתכן שהיה אירוע בריאותי מאוד משמעותי, ייתכן שהוא לא שרד את הניתוח שאולי הוא עבר, אבל גם מאוד ייתכן שהוא פשוט מנסה להימלט מאפשרות שמישהו ינסה להדביק אותו בקורונה. אני מזכיר לך שלכל הפסגות שלו עם הנשיא טראמפ, הוא הגיע בדרכים לא דרכים, בכלל זה גם... כן, בכל מיני רכבות משונות. בדיוק. אז מה שחשוב אבל להדגיש בנושא הזה, זה שאם וכאשר הוא אכן הלך לעולמו, אנחנו נהיה ככל הנראה עדים לשבירת המסורת המונרכית, זאת אומרת זה לא יהיה אב שמוריש לבנו את השלטון, אלא השלטון יעבור בין בני אותו דור ככל הנראה לאחותו של קים ג'ונג און, ואני לא הייתי בונה על זה שהיא תהיה פחות קיצונית ממנו. אני ממה שאני שמעתי, הגברת היא בהרבה יותר נוקשה. הוא אגב עירב אותה בשלבי המסע ומתן האחרונים עם ארצות הברית, כך שהיא יודעת טוב מאוד, היא גם הייתה בפסגה האחרונה עם טראמפ, יודעת טוב מאוד מה קורה. אני לא צופה לשינוי מאוד משמעותי אם תיבחר בפעם הראשונה אישה להנהיג את צפון קוריאה. מעניין. אלדד בק, תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. ערב טוב. חוזרים אליך פרופסור יונתן הלוי, זה הצחיק אותי שהוא אמר שיכול להיות שהוא רק מנסה להתחמק מהקורונה, אולי זה סתם גבר שתפס שפעת והוא פתאום מרגיש שהוא מת, נכון? זה נשמע יותר חמור, ונושא הניתוח, אם הוא לא בדיוני, הוא לא רלוונטי לקורונה, כן. אם הוא אכן עבר ניתוח. אבל טוב. אני דווקא רוצה לחזור ברשותך לאייטם הקודם, אוקיי. ולדבר על גרמניה, שמבין ארצות אירופה, שכפי ששמענו, איננה האיחוד האירופי לא משתלט על המחלה, גרמניה עם התוצאה הטובה ביותר, עם 80 מיליון תושבים כפי ששמענו, כן. ופחות מ-6,000 נפטרים. שוב, יחסית לאוכלוסייה זה תוצאה גרועה משלנו, אבל היא הטובה ביותר באירופה. ואם מנסים לייחס את זה, וזה המסר לתושבי ישראל, אנחנו מכירים את המשמעת הגרמנית לצערנו. לצערנו. בנסיבות נוראות ואיומות, אבל היא קיימת, והיא קיימת גם היום, ואני חושב שזה מה שעמד להם, כי שמה ההנחיות של משרד הבריאות, שהם בכל הארצות אותו דבר היום. הריחוק של 2 מטר, והיגיינת הידיים, ומסכות הפנים במרחב הציבורי, אני מייחס למשמעת הגרמנית את התוצאה הטובה כן. מאוד יחסית. אולי בניגוד לאיטליה וספרד, ששם אנשים יותר חמים. נכון, צריך להביא בחשבון גם את סגירת הגבולות, באיזה שלב זה היה, אבל אין ספק שהמשמעת שיחקה, וזה הזמן לפתות גם לתושבי ישראל. דווקא כשהשוק נפתח, כאשר חייבים להציל את הכלכלה, המשמעת והאחריות האישית עוד יותר חשובות. לחשובות ביותר. ואפילו דוגמאות, אני כבר לא מדבר על הדברים שכולם מכירים היום, להישאר בבית ולצאת רק כשצריך, גם אלה שיוצאים לעבודה היום, קבוצות סיכון לא לצאת, המסכות והריחוק, אבל כשעוברים ברחוב ליד חנות, שרואים בה התקהלות ושנוסע 2 מטר שעומדים בחוץ על המדרכה לא נשמר, אל תיכנסו לחנות הזאת. כן, ועוד יותר להקפיד על הידיות, כל הדברים נכון. שאנחנו נוגעים בהם, לא לגעת בפנים. האחריות האישית הזאת היא שתמנע את הגל הבא.
ואם לא יהיה הגל הבא, אז אנחנו בדרך החוצה, ואנחנו עוסקים כמה שבועות להיווכח בכך. בעזרת השם. טוב, אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד נחזור. ממשיכים בשיחה המעניינת עם פרופסור יונתן הלוי, המרכז הרפואי שערי צדק, נשיא המרכז. אני רוצה לשאול אותך על העניין הזה של מחלות רקע. אתמול צייץ אחד הדוברים של בתי החולים, נפטרה אצלנו אישה ב-92 מקורונה, אבל יש לה מחלות רקע עם סרטן, עם אלצהיימר וכו' וכו'. אני כבר לא מדווח על זה כאל קורונה. זה נכון שבעצם כשמדברים על אנשים בני 90 ועם מחלות רקע, אז הם נפטרו כי הם מבוגרים כבר עם הרבה מחלות? מה שנכון הוא שהקורונה מכה לא רק, אבל בעיקר אנשים מבוגרים. Mm-hmm. זה נכון שאנשים מבוגרים, בוודאי אם הם בעשור התשיעי או העשירי, 80 עד 90 או 90 עד 100, יש בדרך כלל מחלות רקע. אבל מבין אלה שאנחנו מכריזים עליהם כי נפטרו מקורונה, יש בודדים שלא נפטרו מקורונה, אלא עם קורונה. Mm-hmm. ומה שקורה זה שגם כשיש מחלות רקע קשות, הקורונה נותנת את המכה. ואותו אדם, בתלות מסוימת בתפקוד שלו לפני זה, יכול היה לחיות mm-hmm. עוד חודשים או שנים ספורות. אז אם מדובר בחולה שהיה רתוק למיטה, עם מחלות רקע קשות, המכה שהקורונה נתנה לו עם קשר הזמנים בינה לבין המוות, כמו שאמר אותו דובר, היא באמת לא משמעותית. אבל זה לא רוב הנפטרים בני 90. כן. רובם היו במצב תפקודי שעוד איכשהו אפשר להם ולמשפחות להנות מהם, גם אם זה אלצהיימר קל, זיהו את הנכדים, יצאו לאור השמש, ויש כאלה אפילו עם תפקוד מלא, והקורונה נתנה את המכה הסופית. וצריך לומר, וחייבים לומר את זה, שיש גם בני 90 פלוס שהחלימו מקורונה. גם זה בני נכון. בני 96 ו-99, אני יודעת את זה ממש עדויות אישיות, שחלו והחלימו, והכל בסדר. נכון, יש לנו כאלה גם בשערי צדק, אמת. כן, אז זה צריך גם לדעת. אנחנו נצרף עכשיו אלינו לשיחה את און ריפמן, סמנכ"ל ומייסד השומר החדש. שלום און. און, שומע? הנה, אתם שומעים אותי עכשיו בטח, נכון? נכון, יש כזה דבר מיוט, אתה יודע. כן. טוב, אז אחד מההשלכות, אחת מההשלכות של משבר הקורונה זה נושא החקלאים, שחלקם איבדו פועלים, או שפועלים פלסטינים או פועלים מחוץ לארץ שלא עבדו, ובשומר חדש התגייסתם כדי לסייע לחקלאים. איך זה עובד? קודם כל, באמת, בגלל שאנחנו בשוטף, בתקשורת שוטפת עם החקלאים, לפני כמעט חודש וחצי התחלנו לקבל פניות שהחקלאים, בעיקר בגלל הסגר על השטחים והקטנת כמות הפועלים שנכנסים, לא יודע אם אתם יודעים, בישראל נכנסים כל יום איזה 10-12 אלף פועלים, אז בגלל הסגר המספר הלך וירד, אחרי זה הייתה איזושהי דרישה, איזשהו רעיון שהם שערו למחנות לינה בישראל לחודשיים, וגם את זה חלק מהפועלים בעצמם לא רצו, וחלק מהיישובים החקלאים לא רצו. וצריכנו לשכנע במהלך מאוד מאוד מהיר את משרד החקלאות, שאם הוא לא נותן פתרון עם מענה של מתנדבים, צעירים ונוער ומבוגרים, לטובת הדבר הזה, אז באמת יתקעו בלי ידיים עובדות. צריך לזכור שלפני פסח זה שיאה של עונת הקטיף, בעיקר של ההדרים, קלמנטינת אור ודרים נוספים, אשכוליות וזה. ובעצם היה פער של בין 3,000 ל-4,000 איש, בנתוני ההתאחדות החקלאים מסוף החג, הצלחנו לתת מענה בערך ל-85% מהבעיה, וזה הכל בזכות הרבה מאוד מתנדבים שהגיעו מכל הארץ, באמת מאוד מאוד מרגש, מאוד חזק. זה גם צריך גם להגיד שלקום בבוקר, רוב האנשים שחיים כאילו, לא יודע, במרכז, בערים וזה, הם חיים את המציאות של הבידוד והריחוק החברתי, מה שצריך. כן. אבל צריך להבין שהאזורים החקלאים עובדים בפול פאוור, עובדים בכל, אפילו יותר מכרגיל. מי שקם בבוקר ביישוב חקלאי, זה לא משנה אם זה בגליל או בנגב או בערבה, החקלאות עובדת ב-100%, עם מפעל חיוני לכל דבר, לא פחות אם לא יותר מהצבא, או אפילו ממערכת הבריאות, או מכל המקומות האלה, עובדים באופן חיוני. ואני אומר שזה גם בסוף, מבחינת המתנדב שמגיע לשטח, זה גם חוויה מאוד מאוד מרוממת ומחזקת. בהחלט. כמובן,
מקפידים על כל נעלי הבריאות, על מרחקים, בסוף, כשאתה מגיע למטה, אתה רואה, אתה מחפש את השני אנשים שעובדים בשורה שלהם על העץ, אבל מקפידים על הנהלים, ויש אלכוג'ל וכל הדברים. וכל מי שרוצה יכול להתנדב, אני חושבת על בני 67, 70 פלוס, שאמרו להם, אנחנו מעדיפים שלא תגיעו לעבודה, נדמה לי שזה המקום לעבוד עכשיו. אז זהו, אני דווקא פה אני אדייק אותך. יש שני קהלי יד שכרגע המדינה לא מאשרת להם, ילדים מתחת לכיתה י', לא מוכרים לדבר הזה משרד החינוך, ומבוגרים מעל גיל 65, המדינה לא מאפשרת, אבל כל מי שנמצא בתווך גילאים הזה, מוזמן וזה מומלץ מאוד, ואגב, גם משפחות, יש לנו גם אפליקציה שנקראת סנדו, שהיא יותר למשפחות וקבוצות קטנות, ואפשר להוריד בחנות אפליקציות, לחפש חקלאים, החקלאים פותחים את העבודות, ואפשר פשוט להירשם ולהגיע. יפה. משפחה, לצאת מהבית, ו... מבחינת כל הנהלים, זה אפילו דבר חיוני לעשות למשק, יש... זה חיוני לעשות לנשמה, עזוב משק, עזוב חקלאים, כל אחד שרוצה טיפה לחיות ולהוציא את הילדים מהמסכים, לפי דעתי זה המקום, ואתה יודע מה, אולי אנחנו ניקח את זה איתנו הלאה, לאחרי משבר הקורונה, אין כמו לעבוד את האדמה בעצמנו. אנחנו מאוד מאוד מקווים, ושוב, אני חושב שהתקופה הזאת, החודשיים האחרונים מראים, תשמעי, אנחנו איזה 10-12 שנה ניסינו להסביר בכל משרד ממשלתי שחקלאות זה דבר חיוני. כן. אז אומרים לנו, כן, כן, אבל בסוף המדינה מביאה את רוב הטירס מרוסיה, ואת רוב הגרעינים מארצות הברית, ואת האורז היא מביאה מהמזרח, וחקלאות זה לא חיוני. ואותנו זה מאוד מאוד מרגש שאחרי 10 שנים שהעמותה רצה ומספרת ומנסה להדיר את מקומה של חקלאות, אז בעצם פתאום כל המדינה מבינה. בהחלט. חיוני. הביאה לנו אספקה של מזון טרי הביתה, זה באמת דבר פשוט, אבל מאוד מאוד חשוב. לחלוטין. און ריפמן, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. ועכשיו נאמר שלום לקובי פינקלר, הפרשן שלנו לענייני צבא וביטחון. שלום שרה, ערב טוב לך. אז... רק להמשיך את השיחה הקודמת, כן. שהתחיל כל המשבר הזה, אז שלחו לנו הודעה כאן לקבוצה ברעננה, שיש חקלאים ממושב פורט, משק 35, הם קראו לעצמם, לא הכרתי לו שום דבר. אנחנו במצוקה לקראת פסח, לקראת העונה של האביב, גידלנו אלפי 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 זרים, הכל נקנה ונמכר בעשרה שקלים. נסעתי לשם בפעם הראשונה, קניתי עשרה זרים, חילקתי לכל השכנים, שמעו איזה אנשים, חילקו לכל הבניינים בגבעת שמואל, ולפני חודש ימים התקשרו כבר אנשי גבעת שמואל, שהם רוצים לכל הקשישים בעיר, אז כך שבסך הכל, גם השתדלנו לעשות את העבודה הקטנה שלנו, גם ככה אפשר לעזור לחקלאים. לחלוטין. שבאמת נמצאים במצוקה. לקנות תוצרת ישראלית, זה הדבר הבסיסי, ואולי צריך גם להגיד, לפעמים המחירים יותר יקרים, תדעו לכם שהתוצרת הזאת, שהיא קצת יותר יקרה, היא בדרך כלל עומדת בתקנים יותר מחמירים מירקות ופירות שמייבאים מחול, אז זה עוד בסוגריים. זה דווקא יותר זול, קיבלנו 10 שקלים, אתה יושב, מקבל אותה מהשדה עצמו. כן. לא הכרתי לפני כן, לא מכיר, אבל לעזור לאנשים תמיד דבר טוב. בואי נעבור טוב, הפרחים לצה"ל, אנחנו מדברים על צה"ל, ואני מבינה שעכשיו הצבא סוגר, נערך לסגירה של שכונות בנתיבות, בבית שמש ובמקומות נוספים. תראה, נינה, את שומעת גם את הסירנות ברקע של אנשים שמפונים משתי הזירות הללו, גם זירת נתיבות. שוב, סיפור של אנשים שלא הקפידו לפני שבועיים וחצי בליל הסדר. היו כמה שהתארגנו יחדיו, ועכשיו משלמים את המחיר בנתיבות עם קפיצה מאוד משמעותית של 10% במספר חולי הקורונה, ולכן צה"ל קיבל את ההוראה, בואו תסגרו ותהיו חלק מהעזרה, אבל לא החלק העזרה של לסגור, אלא דווקא חלק מהעזרה, להגיע לבתי האנשים, להביא להם חבילות, להביא להם מזון, לדאוג לרווחתם, ובייחוד להגיע לאנשים שישאלו אותם, מה שלומכם, מה אתם צריכים, ואז באמצעות המידע שמקבלים מהעירייה, גם בבית שמש וגם בנתיבות, צהל מחלק את המנות הללו, צהל גם אוכף את הסגר ביחד עם המשטרה, ותראי את התשובה האמיתית, קיבלנו בבני ברק ובירושלים. כן. העבודה של אוגדת 98 הייתה בהחלט עבודה
משובחת שם. אז רק רגע, קובי, נמשיך עם הדיווח הצבאי. פרופסור יונתן הלוי, אנחנו נראה, אתה חושב ככה בעתיד, שכל פעם סוגרים מקומות שיש בהם עלייה בהידבקות? אני חושב או שאנחנו בהחלט נצליח להקדים רפואה למכה ולא, ולא נגיע לתוצאות לא, של לא, הידבקות. זה חלק ממוקדי הגישה למניעת הגל הבא, שבמקומות שבהם קצב ההכפלה הוא גדול ורואים קלאסטר, רואים צבר של הדבקה, באמת לבודד, להגביר סגר, להוציא את החולים, זה מותנה באבחון מוקדם ובלראות את הנדבקים ואת הקשר שלהם, איכן נדבקו, ואין ספק שבאזורים המאותרים האלה צריך לעשות, וזה עוד לקח, אם שמענו מכתבכם שליל הסדר הוא הגורם, אז בואו נזכור את זה בערב יום העצמאות. ביום העצמאות לחלוטין, נקודה חשובה. לאוכלוסייה הערבית בחודש הרמדאן. נקודה מאוד מאוד חשובה, תודה על זה. טוב, אז בואו נדבר על תדרוך שר הביטחון. לפני זמן קצר מדבר על הגברה של הפעילות של צה"ל בסוריה. בשמי סוריה צריך לומר. שר הביטחון מדבר בצורה כללית על כל התפיסת העולם שלו, על איך הוא רואה את היציאה ממשבר הקורונה, ואיך הוא רואה את המציאות בשטח. בעיקר מגן על משרד הבריאות שלפני חודשיים או חודש וחצי, ומשנה את הכיוון כאשר הוא מדבר על המציאות היום ולימים הקרובים. אז בניגוד למציאות של מה שהיה לפני חודש וחצי, אז אומר שר הביטחון במסיבת עיתונאים שלו, אנחנו באמת תורכים במה שהיה לפני חודשיים, אבל היום אפשר בהחלט לפתוח. מקדמי הביטחון הם כל כך גדולים, צריך להסביר את זה גם למאזינים, ואני בטוח שפרופסור הלוי מבין את זה ויודע את זה טוב ממני. ברגע שמערכת הביטחון הם מסתכלת על נתונים בשטח, הם מסתכלים על כ-100 אנשים חולים קשה מונשמים, וזה הולך ויורד, ויש להם היום במלאי 3,000 מיטות למונשמים, אז מקדם הביטחון הוא כל כך גדול, שגם אם יפתחו את כל המערכת, זאת הדרישה של שר הביטחון, וגם אם יסתכלו על כל הדברים מסביב, אזי אנחנו מסוגלים לעמוד ביעדים הללו. אבל בהמשך לדברים שלך, בהחלט דברים נכונים ומדויקים, לא בשמו שר הביטחון, אני מדבר בצורה כללית על שם בראייה במרחב, אתה רואה את הצד האחר של הדברים, את הצד של הצבא שפועל הרבה יותר בשטח סוריה, הרבה יותר בזירה הצפונית. הם מזהים שם גם את החולשה האיראנית, אבל בייחוד הם מזהים את העובדה שישנה שם יותר ויותר נכונות איראנית ונכונות סורית לעזור להם לפרויקט הטילים המדויקים בלבנון, ולכן הם פועלים שם בצורה מאוד מסיבית. אם שבוע שעבר שמענו לפי הפרסומים הזרים לפחות את תקיפתו של חיל האוויר או של מטוס דלות היד, ושבוע לפני כן, וישנם הרבה דברים שרה שלא יכולים להגיע לכלל התקשורת, וטוב שכך. כן. וכאשר אני עוקב לילה לילה אחרי המסקים ואחרי התקשורת הערבית, אתה מבין שמישהו עובד שם בצד הזה של סוריה, יכול להיות שאנחנו, יכול להיות שמישהו אחר. אי אפשר לראות כי זה מאחורי המסכה. אבל טוב שכך. תודה רבה לך, קובי פינקלר. תודה, ערב טוב. יונתן הלוי, אתה חושב שזה נכון לפתוח מחדש את השוק, להשתדל אולי להחזיר את בתי הספר כבר ללמידה? אני חושב שההנחיות שניתנו ביום ראשון שעבר, שהיום עלו להם שבוע, יעמדו למבחן בעוד שבוע. ואם הירידה במספר המאושפזים, אני לא שותף מלא לכתבכם, שמכיוון שיש לנו רזרבות של מיטות ושל מכונות הנשמה, אנחנו יכולים להתגרות יותר מדי בשטן או בגורל. בצורה מאוד מאוד מבוקרת, אין ספק שמערכת החינוך, בוודאי כיתות נמוכות, שגם הם לא חולים במחלה בצורה משמעותית, וגם הוריהם צעירים, והמשק זקוק לידיים העובדות של הוריהם, הגיע הזמן והממשלה בוודאי תחליט. אני רוצה לציין שדנמרק למשל פתחה את מערכת החינוך שלה לפני 11 יום. ב-15 לאפריל אנחנו בעוד 5-6 ימים נדע מה קורה בדנמרק, וגם מזה ניתן יהיה להסיק מסקנות. נכון. אבל סך הכל, אם עליהם. הציבור יהיה ממושמע, אנחנו נוכל מדי שבוע לתת הקלות נוספות, ביניהם החזרה הדרגתית של מערכת החינוך. כן, אני חושבת שהמפתח שאתה נותן פה הוא באמת המפתח החשוב, וזה המשמעת. באמת תחושת האסק, מה שנקרא, אווירת סוף קורס, לא מתאימה. ככל שפותחים, להפך, צריך להישמר אף יותר. אמת. טוב, חלק מהשמירה על עצמנו ועל החיים הביאה להנחיה של הממשלה, שלא לאפשר עלייה לבתי העלמין ביום הזיכרון.
ובשל כך מיזם מתחברים וזוכרים של עמותת האחים שלנו בעצם נולד כדי לאפשר למשפחות לפגוש את החברים ואת המשפחות דרך הזום, ואיתנו אלירן דה גורקר, אח של רב סמל ראשון ברק דה גורקר, שלום לך. שלום, שלום. אז אולי קודם כל על העמותה, האחים שלנו. עמותה האחים שלנו זה בעצם עמותה שהוקמה לפני מספר שנים, שהמטרה המרכזית שלה היא להעביר את הסיפור של האחים, האחים השכולים מנקודת המבט שלהם, ובעצם לקיים מפגשים אינטימיים בסלון עם משפחות שמארחות אותנו, ובעצם לספר, כל אחד מספר את הסיפור של אח שלו מנקודת המבט שלו. אז אולי כמה מילים על אח שלך לפני שנמשיך לדבר על המיזם של יום הזיכרון הקרוב. ברק היה בן 27 בנופלו בצוק איתן, בעצם גויס למילואים, אחרי שהוא כבר סיים צבא והשתחרר והיה בטיול ולמד. נכון, בעצם ברק הוא אחי הגדול, גם אחי הבכור, גם הנכד הראשון, בעצם היה בן אדם שאני תמיד הולך אחריו, הוא בעצם המושא להרצה, אפשר להגיד לזה, ו... כולנו אחריו הגייסנו לחיל ההנדסה, ובעצם בצוק איתן הוא גויס בצו 8, ובעצם נהרג בשטחי כינוס ליד צומת צעד. אחי הגדול, אני לא יודע, כאילו... כן, זה קשה, קשה לדבר על בן אדם ברגע אחד קצר כל כך בטלוויזיה, אני ממש מבינה אותך. אבל אתה יודע מה, ההזדמנות בעצם של כל אחד מאיתנו להתחבר גם לאח שלך וגם לאחרים שהקריבו את חייהם למעננו, תהיה דרך המיזם הזה שלכם מתחברים וזוכרים, שבעצם מה זה? זה חדרי זום שבהם אפשר בעצם, להיכנס? כן, בעצם מה שהמיזם הזה, מה שהעמותה האחים שלנו בעצם פתחה מיזם ברגע שהבנו שאי אפשר יהיה לקיים את המפגשים באותה צורה, אז פשוט הם פתחו אפשרות לכל אח, לכל בן אדם, זה לא רק לאחים האמת, זה גם להורים ולכל מי שרוצה, לפתוח חדר שיחה בזום, יש אתר אינטרנט לזה, ובעצם לספר את הסיפור של החלל, של האח, של הבן, מנקודת המבט שלו, ובעצם כל אחד שרוצה יכול להיכנס לאתר ולהתחבר לאיזשהו חלל שהוא רוצה לשמוע עליו, או להיות חלק ביום הזיכרון השונה הזה, שהוא לא יום הזיכרון רגיל. כן. לירן, קודם כל תודה רבה ששיתפת אותנו, ובהחלט יוזמה חשובה מאוד, ומי יודע, אולי דווקא הסיפור הזה יקרב יותר אנשים שלא הכירו וישמעו עוד את הסיפור, בין השאר את הסיפור של ברק, אח שלך הגדול. תודה רבה. תודה לכם. טוב, סיימנו. פרופסור יונתן הלוי, תודה רבה שהצטרפת אליי לשעה הזאת, על התובנות והדברים החשובים שאמרת. תודה רבה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 5, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.